אני עכשיו שואב מים בשביל סבא ג'פטו. שלום פינוקיו, מה שלומך בבוקר סגרי ויפה כזה? מה אתה עושה, פינוקיו? אתה צריך עזרה עם זה? טוב. זה נראה מאוד כביד. בוא נעזור לך, מה אתה אומר? בוא תוכל לעזור לנו. כן, אנחנו... אתם רוצים לעזור לי? פתאום אתם רוצים לעזור? זה קשה מאוד, לא כדאי לכם. כן, כן. שטרק מטומטם. אוי, למה החפת לי ככה? מה אתם רוצים לעשות? אתם אולי תחשבו עצים עכשיו במקום סבא, בשבילי, בשביל סבא ג'פטו. גמרתי, תראו כמה אני חרוץ, גמרתי. אני הולך עכשיו לשטוף ידיים, שלום. חכה לנו פינוקיו. חכה. אנחנו יכולים לעזור לך מים, אנחנו מאוד רוצים לעזור. בוא אתה יכול גם לעזור לנו רעיון שיכול לעזור. אני כבר לא מאמין לכם יותר. אני לא מאמין. אנחנו פה שקראנו לך. אתם נותנים לי מתנה? תודה רבה. כן, מתנה גדולה מאוד. מתנה גם יקרה מאוד שתעזור לך וסבא ג'פטו. מה אתם רוצים לתת לי? אני כבר לא מאמין לשקרים שלכם יותר. אתם לא תרמו אותי שוב. לא, זה לא שקר, אנחנו מבטחים. לא, אנחנו מבטיחים מטבע זהב. שטרק! היי, אתה מכאיב לי, חתיכת טיפש. אתה תראה, אני אקח אותך למקום יפה, לעבוד. כן, מקום מאוד מאוד יפה. ששם אתה יכול להרוויח הרבה מאוד חברים קטנים וכספים. איפה אתם רוצים שאני אעבוד? במכבסה, שם משלמים מטבע זהב. כן, אתה תהיה עשיר, תביא לסבא ג'פטו מתנה. כן, נכון פינוקיו. אתה בטוח שסבא ג'פטו מאוד ישמח לקבל. אז מה אתה אומר? רוצה לבוא איתנו? אני אומר לך שזה ממש כיף חיים, שלא תשכח בעולם. כן, אתה תהיה עכשיו סבא ג'פטו, תמיד ידעתי שפינוקיו יהיה לי טוב. כן, נכון. אז כן, תגיד לך, טוב, ויש לי, תמיד איזה בנטלי בו. כן, אתה תראה. כן, אני אביא לסבא ג'פטו הרבה מתנות, אני אעבוד קשה.